גרת, מה אמרת לביבית? רגעי, הקריזיונרית, לא אמרתי כלום. אז למה היא אמרה שאת אמרת שאני אמרתי שאני נותנת? וואלה, את הרפנה הזאת. המכוערת אמרה שאני אמרתי שאת אמרת שאני אמרתי שאת אמרת שאני נותנת? לא, תקשיבי. היא אמרה שאת אמרת שאני אמרתי שאת אמרת שאני אמרתי שאת נותנת. אני נותנת? תזהרי, אוף, לא את, אני נותנת. וואלה. למי? אוף, יא קרש, אני לא, זה מה שהיא אמרה. רגע, יש לי ממתינה. יסרית, איי, זאת ביבית. אם את מדברת עם שמרית, אל תגידי לה שאמרת לי שהיא אמרה שאני אמרתי שאמרה. בסדר, בסדר, הבנתי, את צפוניות מצנוניות. לא אמרתי שהיא אמרה שאני אמרתי שאת אמרת שאני אמרתי שהיא אמרה. הקוס, קוס, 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 אמא שלכם. מי זה היה? ביבית. שיו, מה היא אמרה? שכל הבנים כבר יודעים. שיו, אני לא מאמינה, אני רוצה למות. שלום שמרית, עשית כבר את השיעורים בתושבה? כן, למה? אז את יכולה לתת לי? איך זה המגיל, אוף מפה. מה כבר אמרתי?